שאו קינה על בבל הסודית. שמעו את דבריי ושמעו קול קורא במדבר. אני קורא, התשמעו אותי? החרישו בלשונכם מלאת החטא וחירו ברך בתשובה ושמעו את קולי הנצחי כל לא תוכלו, כי אהבתי אליכם גדולה היא, ואני הוא המזיל דמעות רבות בלב שבור על אשר יקרא את המתעלמים מקולי. כי גם ברגע האחרון זה, כל המשיבים מוזמנים אל הנצח. לכן, הודו בי כאדונכם, כי אני הוא ישוע הנצרתי, ואני הוא אשר האל הנצחי שלח להושיעכם בטרם תבוא הפורענות והמשפט. מדוע אתם רואים עצמכם כלא ראויים לחיי נצח? התבחרו בלהבות החורבן על פני שדות של שפע ושלווה, שם תמצאו מראה נצחי? כי כשם שהפושע אשר נצלב לצידי על גולגולתה יהיה עמי בגן עדן, כך הושיעה אתכם עד תום אם תעשוני לאדונכם עתה. אין זמן לבזבז. כי מתי מחוץ לשערי ירושלים עם החוטאים כאשר תפסתי את מקומכם במשפט, ותיוושעו אם תשובו אליי בתשובה ברגע זה ממש. אומן, אני אומר לכם, דברים אלה לא הגיעו לאוזניכם במקרה, ובקרוב יבוא חורבן גדול ורבים לא ישרדו, ודחייתם תהדהד לנצח באש הנצחית השמורה לכל הבוחרים לדבוק בחטאיהם ולהישאר בברית עם הנופלים. להצטרף למרד השטן, אפילו בבורות עיוורת, משמעו ליטול חלק בחטאיהם ברצון, ולכן כל העושים כן יישאו את משפטם לנצח. התקבלו את הצעתי, בידיעה שהאל הקים אותי מן המתים לבל אמות עוד, ובידיעה שאני הוא אדון האדונים ומלך המלכים? שובו בתשובה כל לא תוכלו, כי יהיה מוכן לסגור את דלת התיבה, ואין זמן, ובכל שנייה אלכוד את הנאמנים אל השמיים, את כל אשר נושעו מן הזעם בקורבני המושיע והנצחי. לכן, הכריזו עליי, ישוע הנצרתי, כאדונכם, ודעו כי חי אני לעולמי עולמים, כי האל הקים אותי מן המתים לבל אמות עוד. ילדיי, האזינו והמשיכו לכרוע ברך בתשובה מתמדת, ושמעו את כל אדונכם ישוע המשיח, הוא אשר שלח יהא כסא האלוהים. שמעו את דבריי, קהילתי, כלתי, כי ככהנכם הגדול לנצח על פי מלכי צדק, הקרבתי את עצמי כפסחכם המושלם, ואף נתתי את דמי חסר החטא עד הטיפה האחרונה לגאולתכם המלאה והמוחלטת ממצבכם הנפול הנוכחי, וגאולתכם המלאה כבר כאן, לכן שמחו. וכל אשר קיבלו אותי והודו בשמי הנצחי כאדונם, להם חיי נצח. כי אני הוא ישוע הנצרתי אדונכם הנצחי, ועשיתי את כל המודים בשמי בזמני חסד ורחמים אלה לבני האלוהים הנצחיים. הנה, איזו אהבה נתן לכם האב, אשר תיקראו בני האלוהים, ומשום כך העולם אינו מכיר אתכם, כי אינו מכיר אותי, המשיח ישוע אדון האדונים ומלך המלכים. אהוביי, אתה בנים לאלוהים אתם, אך טרם נגלה מה תהיו, ואתם יודעים שכאשר אתגלה, תהיו כמוני, כי תראו אותי כפי שאני. ילדיי הקטנים, הבינו כי אתגלה בכל רגע, כי הופעתי בעננים כבר כאן. כי אני, המשיח ישוע, ארד מן השמיים בתרועה, בכל שר המלאכים, ובשופר אלוהים, והמתים במשיח יקומו ראשונה. אז אתם החיים והנותרים, תלקחו יחדיו עמם בעננים, לפגוש את אדונכם הנצחי באוויר, וכך תהיו תמיד עם אדונכם. התרשו למילים אלו לנחם אתכם, ילדיי? ההרשיתם לשטן לגרום לכם לכפור בדברים פשוטים אלה, הכתובים לעיני כל? התבחרו להישאר בקרב הנידונים במרד עקשני? לכפור באירוע זה, הכתוב בפירוש בכתובים ביד שליחי פאולוס, משמעו לכפור בי, כי אני בא להושיע את הנאמנים מן הזעם,
כי כאלה הן הבטחותיו של יהוא, שנגלו בסוד הגדול של אלוהים שרשם פאולוס לפני יובלות רבים. אני מייעץ לכם, אל תכפרו בי, ועלו על התיבה בטרם יהיה מאוחר מדי. כי כל הבוחרים לשהות במשפטים הבאים יבואו אליי בקריאה בשמי עד הסוף, ורבים יסבלו עד נשימתם האחרונה. אך הם יקומו לחיי נצח ולשכר גדול ולשמחת עולם. וכך כל הקרואים לנצח יבואו לנחלתם הנצחית, כי איש לא יוכל לעקור אף לא את הקטן שבכם מידיי הנצחיות. לכן שמעו את דבריי וישארו בדעת האחת אשר בי, המשיח ישוע, כי אני הוא דבר האלוהים אשר נהיה בשר, ואני דובר אמת תמיד. חדלו מלהקשיב לקולות הרבים חסרי האמונה הכופרים בדברי, או שתמצאו עצמכם נותרים ביניהם כאשר אין בכך כל צורך. כי אתם נושאי, אתם הם כעת ילדי האל החי, בניו של יהא עצמו, ובדרך נס הלידה החדשה נושתם לנצח ונולדתם מחדש מזרע בלתי נשחט. עם זאת, אתם זרים ותושבים בארצות נוכריה, ורבים מכם נמצאים בגבולותיה של אותה זונה גדולה, אותן ארצות הכבולות בשלשלאות וממתינות למשפטן המלא ולחורבנן, כי מנה כפולה שמשפט נגזרה על בבל הסודית, וכך יהיה. כי באיזו עת לא הושיע יהוא את הצדיקים מן המשפט, שהרי שום יצור אינו יכול לייחס איוולת ליהו בצדק, ועדותו של לוט מעידה על כך עד עצם היום הזה. אפילו מן הארצות המתועבות של סדום ועמורה שלחיה את מלאכיו להציל את אותו צדיק אחד אשר ישב בשערי עיר האויב. וכך גם אני הושיעה את קהילתי הנאמנה, את כל אלה אשר חתמתי ברוח הקודש ההיא של ההבטחה מאז יום חג השבועות, את נולדה קהילתי, כפי שנרשם בעדות מעשה השליחים. הלא קראתם? וכל אשר מתו באמונה במשיח מאז תחילת עידן קהילתי, וכל החיים והנותרים, יאספו יחדיו כהרף עין, ולעולמי עולמים יהיו עמי. כי אני הוא הבא למען נאמני, קרואי ובחירי, גופי וקהילתי וחלתי. אני אגל את הנאמנים, את אלה אשר הלכו על פי רוחי, ואת כל אשר שבו מחטאיהם ואסוני לאדון מלב מלא אמונה, כי הם ישראל של אלוהים. וגדול יהיה אירוע זה, וגדולה תהיה הרעידה, ובאותות רבים מוכרזה התקרבותי ועדיין מוכרזת ברחבי השמיים באותות ממעל ובאותות בארץ מתחת. וכך יהיה איסוף הביקורים לעיני כל, לתדהמתם. וכך קולי עדיין מהדהד בעולם נפול זה, ומוצא את העיניים, האוזניים והלבבות של כל אלה אשר עליהם הוא נשלח. התשמעו את קולו של ישוע המשיח, התזהו את קולי? התקבלו את דברי? היכולים אתם לשמוע אותי כשאני מדבר אל לבבכם? כי ככתוב, לב העם הזה השמין מצריכת יתר, ואוזניהם כבדו משמוע, ועיניהם עצמו, פן יראו בעיניהם, וישמעו באוזניהם, ויבינו בלבבם, וישובו, וערפה להם. רבים מאלה הורדמו במילים המתועבות אך המרגיעות של ישו אחר, אך היו בטוחים שאין אחר. כי בכל ספו אשר יקרא שמי, אני, ישוע הנצרתי, הוא ישוע המשיח, אשמע והושיע עד תום את כל הקוראים בשמי עד הסוף. כי דברי החכמה שלי, הבשורה הנצחית, נגלו ומדהדים דרכם ברחבי הארץ. ודבריי מוצאים את אלה אשר אליהם ישלחו, כי כאלה הם דברי האל העליון, יהווה, כי אף לא מילה אחת מדבר אלוהים שבריקם, והם יגשימו את אשר נועדו, ואשרי עיניכם, כי הן רואות, ואוזניכם, כי הן שומעות, ולבבכם מלא אמונה, והספגתי את אהבת אלוהים בתוך לבבכם, שבה אתם קוראים אבא, אבינו. אתם בני האלוהים וטרם נגלה מה תהיו, אך כאשר הופיע תראו במלואו, וחייכם חבויים בי,
המשיח ישוע, וחייכם עומדים להתגלות במלואם, ועתה היא את הגילוי. הנה, בבל הסודית יושבת בשלשלאות בעוד 10 הקרניים, מסיימות את הכנותיהן לחורבנה המוחלט. אומן, אומן, אל בבל הסודית, זה יובלות רבים, שלחתי את שליחי, שלחתי את נביאי, שלחתי את מבשרי, שלחתי את רועי, שלחתי את מורי, שלחתי את תלמידי ואחי הנאמנים, ואף שלחתי את האלמנות בבדידותן, ושפכתי את רוחי עד תום בימים אחרונים אלה של חסד ורחמים. אך במקום שהאומות ישבו בשק ואפר, הן משתעשעות באותות ובהזהרות שניתנו על המשפט הקרב, בעודן מצלמות תמונות וסרטונים לשעשועיהן. הן דחו את שליחי שהביאו את אור בשורת הישועה שלי, הן לעגו ולגלגול לנביאי, הן תקפו את מבשרי, הן השחיתו את רועי, ורדפו והחטיאו את מורי. צבאות התנין האדום הגדול סובבים אותך, בבל הסודית, ונמצאים במלואם בגבולותייך. כי אפילו מנהיגיך הציונים הבוגדניים מכרו אותך בנזיד עדשים לאויבייך, וגם כדי לקדם את מזימותיהם השטניות. ואל שדי הרשה למטורפים אלה להמשיך, ואף נתן בלבבם להגשים את מטרותיו. חזק הוא אל שדי השופט אותך, הוא זונה שני, היושבת בהירות ובתענוג, גם כשאת מופשטת מכל תפארת, מופשטת מכל מעדנים, מופשטת אפילו מבטך, כי נתתי את בתיך ואדמותיך בידי אויבייך. אפילו בידי החיה והנביא השקר, כי הם פועלים יד ביד לחורבנך המוחלט מאחורי חזות של בובה זקנה. כי החיה עומדת להפיל את הזונה הגדולה, אשר נמאס לחיה לשעתה, ותכליותיה הוגשמו. לכן, היא תשרף כליל ותושמד כליל בשעה אחת, וחורבנה אינו מתמהמה. כי קווי המלחמה שלהם, אפילו הקווים האדומים שניתנו בחוסר כנות כדי שלא יחצו אותם, הונחו ונחצו שוב ושוב ובכוונה. אל תאמינו לשקריהם, ולא להצדקותיהם השקריות, כי הם מבקשים להיראות צדיקים במלחמתם הקרבה, והחיה ונביא השקר שטרם קמו במלואם, יקומו במלואם מן האפר ויתנו כי משפט אלוהים נפל כדי לשרת את מטרותיהם, לכן אל תאמינו אף לא לקטן שבשקריהם, ומשפטם הסופי אינו מתמהמה. כי הם ימשיכו, ואף יבצעו חטאים גרועים יותר מבבל הסודית, והם אשמים בהובלתה של בבל הסודית למצב של תהייה מוחלטת ולחורבנה המוחלט, כי אלוהים נתן בלבבם להגשים את רצונו. הם פועלים בתאום, וכל אלה הנראים כאויבים פועלים יחד בסתר בעודם משחקים על פי התסריט שלהם ומגלמים את תפקידיהם על במת העולם, והם התנגשו בכל אלה במסדריהם אשר יבחרו שלא לחזור ולבצע את תפקידיהם כראוי כדי להגשים את מטרות התנין. כי התנין נותן לחיות את כוחו ואת כיסאו, וסמכות גדולה, ו10 הקרניים מקבלות כוח כמלכים לשעה אחת עם החיה, ולאלה דעה אחת, ויתנו את כוחם וגבורתם לחיה, כי כך ניתן להם על ידי להגשים. שימו לב, ילדיי, ולמדו ממני ולו בדרכי, כי דרכי הן דרכי יהא, האל הגדול והנצחי. הבינו ושימו לב, כי החיות הבוגדניות והמלכים הרשעים הללו הם ממסדרי התנין אשר שלטו בבבל הסודית מאגודותיהם הסודיות מאז ראשיתה. האיש המתחזה והמעמיד פנים, אפילו האיש הרשע, הולך בפה עקום. כן, הם מעמידים פנים שהם אחרים, כי כולם מתחזים, ונסתרים בין כל האומות נזרעו הזונין. הם רומזים בעיניהם, הם מסמנים ברגליהם, הם מורים באצבעותיהם. דברי זימה בליבם, הם זומים רע בחולת ומאורים מדנים. לכן יבוא חורבנם במהרה, הם יושמדו פתאום ללא תקנה.
את 6 אלה שנאה, ואף 7 תועבות נפשו, עיניים רמות, לשון שקר, וידיים שופכות דם נקי, לב חורש מחשבות און, רגליים ממהרות לרוץ לרעה, עד שקר יפיח כזבים, ומשלחה מדנים בין אחים. העברים אתם? המסרבים אתם להכיר בסמליהם כדי שתוכלו להמשיך לשבת בבורות מרצון שמנהיגיכם הם מהנופלים? האינכם מבינים שהבדרנים שלכם הם מהנופלים? האינכם מבינים שהם אינם מאותו טבע כמוכם, כי רבים שינו את עצמם לנצח בטירופם, וחלקם הם זונים מלידה והשטן הוא אביהם? אך אתם בוחרים לשבת ברצון בחושך, ולהתענג ולהתמוגג בחטאיכם בעודכם מתגלגלים בבוץ עם החזירים שהובילו אתכם עד שערי הגיהינום. שם רבים צועדים בבורותם בגאווה ובזכיחות. לכן אמרתי במכתבי לאיפסוס שניתן לפאולוס, הקיצה, אתה הישן, וקום מן המתים, ואני, המשיח ישוע, אתן לך אור. לכן היזהרו ללכת בזהירות, לא ככסילים, אלא כחכמים. וכך אני חושף את המנהיגים הרשעים הללו של בבל הסודית בפני קרואי, בחירי ונאמני, כדי שלא תיפלו קורבן להונאתם, וכדי שתוכלו לצאת ממנה במלואכם ולהיבדל בכל דרכיכם, ושלא תשתתפו במכותיה. שמעו את דבריי והבינו מה קורה ברגע זה, כי התקפת הפתע שלהם כבר בעיצומה. אני מדבר כעת אל בבל הסודית, אף שהיא חרשת, אילמת ועיוורת, וכבולה לחלוטין בשלשלאות למשפטה. כשם שהכינו את התקפת הפתע שלהם במשך שנים רבות, והם הבטיחו את חורבנה של בבל הסודית באמצעות נשך ובאמצעים מטעים אחרים, כי אפילו שטרי הכסף שלה הם לא יותר מהבטחה ריקה לחובות שנוצרו בידי מנהיגיכם המשרתים את חלפני הכספים, ובבל הסודית נמכרת לידי אויביהם באמצעים ערמומיים אלה. האינכם מבינים בנקאות ברזרבה חלקית ומטבע פיאט? למדו כדי לדעת. הלא נתתי לכם דוגמה כאשר גרשתי את חלפני הכספים מבית המקדש? אך במקום לגרשם, אתם מזמינים אותם לסעוד עם משפחותיכם, ושיעבדתם את ילדיכם ואת נכדיכם כבטוחה כדי למלא את אהבת בצעכם, וכך צאצאיכם יסחרו כדי להבטיח את חורבנכם, כדי שתוכלו לחיות בתענוגות החטא. את, בבל הסודית, רוצחת את עוברך בשמחה ובגאווה גדולה, ולרוצחי חפים מפשע יש משפט קצוב, ומשפעתך אינו מתמהמה. אף שכמה נספחים אחרונים רצים במעלה הכבש של התיבה בטרם יסגור על שדי את הדלת, רובם ימצאו עצמם נותרים למשפט, כי יבחרו במקום זאת להישאר בחוץ לועגים וחיים בתענוגות. פתאום, בעוד שעה אחת יבוא עליה חורבנה פתאום, והם לא ימלטו. הואיל והיא נתנה עצמה לשירות אויביה הנצחיים, הם יביאו אותה את חורבנה הנצחי, כי לעולם לא תקום עוד בבל הסודית. הוי, בבל הסודית, הואילו מחרת את בנייך כערובה במשקול לחובותייך, למען תוכלי להמשיך בתענוגות החטא, כי אף כספך הוא נשך. הואיל ורצחת את החפים מפשע, ועוד רבות עשית. אתה אתנך כליל בידיהם, ואף יהא הכריז על מנת דין כפולה עלייך, בבל הסודית. ורבים מבנייך ישלחו למחנות עבודה וחינוך מחדש, ורבים לקחו לארצות נחר, כי לתני ניתנה הרשות לתבוע את הארצות ואת העם אשר דחו אותי, ישוע המשיח, לטובת ברבה, משיחם הכוזב. ורבים ייקחו את תו החיה שלהם ומכרו את נשמותיהם ואת צאצאיהם לעונש נצחי מפני האל הנצחי והעולמי, בעבור תענוגות חטא לעונה קצרה. שאו קינה על בבל הסודית, אף אתם היושבים בחושך ובבורות גמורה בדבר חורבנכם הממשמש ובא. לנגד עיניכם ממש ובהסכמת הצבעתכם, ובשל אדישותכם ההצלה,
אומתכם כולה פורקה לנגד עיניכם. אין לכם עוד את היכולת או המשאבים להילחם מלחמה, כי אני, הוא המשיח ישוע, הפשטתי את עוצמתכם הצבאית ונתתיה בידי אויביכם. עריכם, שהיו פעם אדירות, שוכנות עתה בחורבות של פשע ועוני, שבהן גם בדרניכם וגם אתם מתהדרים בגאווה רבה. האדומים הסירו מזמן את מפעליהם מארצותיכם, ואתם חסרים את כוח הייצור שהיה לכם פעם, ואף את חומרי הגלם לייצר את הדרוש לכם לניהול מלחמותיכם שאינן נגמרות. כי אתם עוברים ממלחמה למלחמה, והשמדתם כליל את הארצות, הן מחוץ והן מבית. כי מכם, בבל הסודית, יצא מכת הצבאות האדומים, ואף הפיץ ברחבי העולם את השאור האדום של התנין האדום הגדול, כי עבדתם את הנופלים בסתר מראשיתכם, ואתם ממשיכים עד היום הזה. בבל הסודית, אתם נותנים ברצון את הסכמתכם משליטיכם השטניים, היודעים היטב את תוכניותיהם ויודעים היטב שהם בתהליך של השמדה מוחלטת של אומתכם שהייתה פעם גדולה, ושלכם. כי אתם אשמים בדם הקדושים, ודם הקדושים צועק מן האדמה למשפטכם, ואם יהיה לא ישפוט אתכם, יצטרך להתחרט בפני האומות ששפט בעבר, אף אלו המשמשות כהזהרה למשפטכם הממשמש ובא, אשר אתם מתעלמים ממנו בבוטות. מכם, בבל הסודית, בא ההרס שהובא על ארצות נחר על ידי הצבאות האדומים, כאשר האדומים התחנפו למעמד הפועלים בשיעורם הרעיל, הוא המניפסט שלהם, המלא חילול הקודש, אשר מומן על ידי המגן האדום. כי הברונים השבודים של העבר, הם קברניטי התעשייה שלכם מדורות קודמים, אף אלו שלהם מכרתם את צאצאיכם, הם האחראים למכת הצבאות האדומים. בבל הסודית, ברשת החובות שלה, מימנה ונתנה חסות לצבאות האדומים במאמציהם מראשיתם, ובבל הסודית הייתה חלק מרשתה מראשית הדרך, כאשר המגן האדום התבסס ברחבי העולם. אף נשימת הדרקון הלוהטת שבאה מן המגן האדום, כי הם הנופלים המתהלכים בקרבכם. מבבל הסודית אומנו מנהיגיהם המהפכניים בסתר, כי היא יושבת על מים רבים, והם ישלחו בחשאי לארצות נחר, אף לגוג ומגוג, ומהפכותיהם היו גדולות, ואלימות, ואכזריות, והן מכסות עתה את הארץ. הם הפיצו את שיעורם השטני על פני ארצות המזרח, וכלו כליל את כל אשר בדרכם. הם יצאו מבבל הסודית והיו למכה על הארץ, ובכל אותה את בבל הסודית שקרה, והזונה הגדולה טענה כי היא מדברת בשמי, וקראה לעצמה נוצרית. הפיכה אלימה זו של הסדר הישן עברה על פני הארץ וכעת נעה לשלבה הסופי, ויותר להם לקיים את שיטתם, אך רק כדי לשרת את מטרות הנצח של יהוא, כי באמת הנופלים רועדים ופחד אוחז בלבבותיהם הנבזים, כי יודעים הם שמשפטם הממשמש ובא מגיע אליהם. כי את, בבל הסודית, בתיזנותייך ובזנונייך, את שוכבת עם האויב. הנה, הזונה הגדולה היא בבל הסודית, או מה שמדינות רבות, היא אותה אישה שהוצגה ליוחנן חזון, היא אותה אישה הסחורה מדם הקדושים ומדם קדושי, ומשפטיכם עליכם. כי בדרך זו חייתם בתענוגות בזמן שמנהיגיכם הרסו אומות אחרות בהסכמתכם ובכספכם. אשמים אתם כאותם זרעוני אדום שמכרתם להם את צאצאיכם בעבור תענוגות חת. מימנתם ותמכתם ותאמתם בחשאי את הפלתן של אומות רבות. וכל האומות שהופלו על ידי הצבאות האדומים בתמיכת המגן האדום, נבררו ונרדפו ועונו והורבו ונרצחו באופן המחריד ביותר. את הקדושים שהיו בארצות אלה הפכתם לקדושים מעונים, אף מיליונים לאין ספור. ובכל אותה התרקדתם והשתמשתם בכשפי השטן בחגיגה,
בחשבכם שלעולם לא יבוא עליכם, אף הסמים שניתנו לכם למותכם. בבל הסודית, הקרבתם דור שלם של ילדים שהם כעת גברים בגיל צבא שיכלו להגן עליכם, אך במקום זאת חיים כעת ברחובות עריכם המתועבות ומכורים ללא תקנה לכשפים אלה, והם הפכו לזומבים של המתים המהלכים, כאשר סמים אלה מרכיבים את בשרם עודם בחיים. עתה בא משפטכם במלואו, בבל הסודית, ואתם אחזה לכל רוע, אך אתם ממשיכים בבורות ובעיוורון, ואומרים בלבבכם כי אסון לעולם לא יבוא עליכם, אף על פי שהרעתם כאשר מנהיגיכם הביאו אסון לחופי אומות אין ספור במלחמותיהם הבלתי צודקות, שבהן השתעשעתם בעת שצפיתם בטלוויזיה. וכך חולקתם בין אויביכם, והם כבר נהנים משלל המלחמה עוד בטרם נפלו הטילים. כי תבוסתה של בבל הסודית מובטחת וניתנת על ידי הוא עצמו, ודבר לא יעצור את חורבנה המוחלט, ולעולם לא תקום עוד. אני קורא, התשמעו אותי? אני הוא המזיל דמעות רבות בלב שבור לגמרי על מה שיקרא לאלו המתעלמים מקולי. אני ישוע הנצרתי. אני הוא אשר האל הנצחי שלח להציל אתכם לפני שכה האסון והמשפט. אני הוא אדון האדונים ומלך המלכים. אני בא להושיע את הנאמנים מן הזעם, כי כאלה הן הבטחות יהא בברית השלום שלי. אני הוא הבא למען נאמני, קרואי ובחירי, הם גופי וקהילתי ואף כלתי. אני, ישוע המשיח, שלחתי מילים אלה בידי עבדי, ובידי עבדי נשלחו מילים אלה. שמעו את קולי, ילדיי, והקשיבו לקריאתי ולמדו ממני וקבלו את חוכמתי. על ייאוש, כי צירי הלידה אינם פוסקים עתה, אך משפט זה אינו לכם. אני קרוב יותר מנשימתכם הבאה, והופעתי כאן. פתאום תמצאו את עצמכם בחדר הכס של יהא, שם תיבראו מחדש במלואכם באדונכם, המשיח ישבע, ולנצח תהיו כמוני ולנצח תהיו עמי, ואני אוהב אתכם מאוד, קרואי, בחירי ונאמני. הכינו עצמכם לבוא אל נחלתכם המלאה אשר בידיי, רק אל תרפו, והיו נכונים תמיד, ואז פתאום, הנה,